בתנ"ך מוזכר הפתגם, טובים השניים מן האחד. לשונו המלאה של הפתגם היא, טובים השניים מן האחד, אשר יש להם שכר טוב בעמלם. כי אם ייפול האחד, יקים את חברו, ואילו האחד שיפול, ואין שני להקימו. האם אתם יודעים מה מקורו? מקורו בשירת העלילה הבבלית המספרת על גילגמש מלך ערך וחברו אנקידו. היצירה, עלילות גילגמש, הכתובה על לוחות חרס, נמצאה בחפירות ארכיאולוגיות במקומות שונים ברחבי המזרח הקדום. בארץ ישראל, בסוריה, בבבל ובעוד מקומות. הפתגם שציטטתי ממגילת קהלת מספר על שיתוף הפעולה בין שני הגיבורים הבבליים בהרפתקאותיהם, ואפילו בניצחונם, בין היתר, על חומבבא שומר יער הארזים, וזאת מבלי להזכיר אותם בשמם, כי הם היו זרים לתרבות הישראלית. הסתקרנתם? מוזמנים אלינו לחוג למקרא, ללמוד עוד הרבה דברים חדשים על התנ"ך בהקשרו הקדום.